שלום לכולם וברוכים הבאים לתחזיות דצמבר 2020. הודעה חשובה לפני שתעברו להקשיב לסרטון. אז דבר ראשון, אין ספק שהשנה הזו מאוד מאתגרת, ולכן הרבה מהתחזיות קודרות. ועבור אנשים שחיים בעולם ורוד שלא אוהבים לשמוע את האמת, התחזיות והפרשנויות שלי ייתכן ולא יתאימו. אני ישרה ומציינת את מה שאני רואה בלי התייפייפות. דבר שני, גם כשהתחזית מאתגרת עדיין המפה האישית שלכם, ועוד יותר חשוב המודעות העצמית וההתפתחות העליונה והרוחנית שלכם מאוד משפיעים על התוצאה. ככל שאתם לוקחים אחריות על עצמכם, יודעים מי אתם לטוב ולרע ומקבלים את זה, כך השינויים הקיצוניים ואנרגיות שליליות של היקום יתהפכו ויתנו לכם תגמול. דבר שלישי, אני מציינת בכלליות אנרגיות שמתאימות לכל אופק. זה לא מדויק עבור כל אדם בפן האינדיבידואלי, כי שוב הרבה תלוי ביציבות של מפת הלידה ובמעלה שהאופק שלכם נמצא. רביעית, חיזויים אסטרולוגיים או תקשורתיים או כל דרך אחרת של ניבוי עתיד אף פעם לא 100%. ככל שהאדם בתדר אנרגטי נמוך, כך אצלו זה יתבטא הכי חזק והכי מדויק. ככל שמכירים את עצמנו ויודעים לשלוט על האנרגיה הכי מאתגרת, כך מצליחים יותר להתעלות מעל הדברים השליליים. וזה דרך אגב העניין הכי חשוב בייעוצים שלי. הכוונה לפי האנרגיות שאיתם נולדתם ושעליהם לא קיבלתם לעולם הוראות הפעלה. ואם תרגישו שזה נכון לכם ותרצו את ההוראות ההפעלה האלה, על מנת שתוכלו גם להתמודד עם האנרגיות הכי מאתגרות של היקום, ניתן לפנות אליי בפרטי. עכשיו לגבי החודש בכלליות. שבועיים ראשונים מאוד אופטימיים, פעלתניים, המון אנרגיה ובוסט לדרייב שלנו להשיג מטרות. עם זאת, במהלך החודש יהיו הרבה זוויות מאתגרות לנפטון, כוכב האשליות, העיוות של המציאות, מה שיכול להוביל לניצול לרעה של שני הצדדים, גם שלכם או גם אתם לנצל אחרים, מניפולציות שליליות, שקרים וטיפוח אשליות, בין אם הן עצמיות ובין אם אחרים יתרמו לכך. לכן למרות הבוסט העצום האנרגטי החודש והדחף לפעולה, יש להיזהר ממהירות מהשטן, שיכולה לגרום לאחרים לנצל אתכם לרעה. תבדקו היטב חוזים והאם מה שאתם נכנסים אליו שווה את המאמץ ומביא לתוצאות של ווין ווין של שני הצדדים המעורבים. החל מבערך אמצע דצמבר עניינים מתחממים ומסתבכים. ליקוי חממתי ומעבר המאה של יופיטר וסאטורן למזל דלי. אז אם חשבתם שהשנה היה שינויים, זה היה רק התרגול. השינוי והשוק כתוצאה ממה שקרה לנו השנה וממה שיקרה אחרי 21 לדצמבר, ימשיך איתנו עוד כמה זמן. יהיו הרבה דברים פתאומיים, גילויים מפתיעים לטובה ולרעה. תיקחו הכל בפרופורציה, ייזהרו מאפקט העדר. מאוחר יותר אפרסם סרטון עם תרגילי קואוצ'ינג ומדיטציה שתעזור לכם לעבור בשלום את השינוי. שלום לכולם וברוכים הבאים לתחזיות עבור אופק קשת לדצמבר 2020. אז השבוע הראשון הולך להיות בין השלישי לדצמבר ועד השמיני לדצמבר כולל. השמש שלכם בבית הראשון ומבחינת העיצוב האנושי היא נכנסת לשער מקצווי החיים. זרימה עם תנודות היקום. חשוב לא למהר ולדחוף תהליכים. בגלל שמדובר בבית הראשון שלכם, האנרגיה הזו נוגעת עמוק בתהליכי ההתנהגות והחשיבה שלכם. אתם מתחלקים לשלוש קבוצות עיקריות ביחס לאנרגיה הזו. קבוצה ראשונה הם אנשים פסימיסטים, כאשר המקור לזה הוא חוסר סובלנות שלכם. בגלל חוסר איפוק החיים מאכזבים אתכם כי שום דבר לא קורה בקצב שהייתם רוצים. זה גם נובע מהפחד ששום דבר לא ישתפר. זה גורם לדיכוי פנימי ויכולת לשנות משהו בחיים עד שמגיע משבר. הקבוצה השנייה זה אנשים עקשנים שלוחצים ודוחפים להתרחשויות. רודפים אחרי החיים ומנסים למהר תהליכים. הם מציקים לאחרים, נעלבים מהר ועצבניים. לאנשים אלה יש כישרון ליצירת מצבים לא מאוזנים בחיים, ושום דבר לא נראה קל, כאילו החיים חוסמים אפשרויות מפניהם. יש כאן התנגדות בכוח לתזמון בחיים, מה שמוביל להרס וחיים קשים.
עד שגם פה מגיע משבר שדוחף אנשים אלה להתחיל את החיים מחדש. קבוצה שלישית זה המיעוט. אלה האנשים שרואים את חוסר האיזון בקבוצות הקודמות והם עצמם הגיעו משם. הם הבינו כי כל דבר בחיים קורה בזמן המדויק לו בדיוק כמו חילופי עונות. הרי לא ניתן למהר את החורף כדי שיגיע האביב. כך גם בחיים, כשתצליחו להיות סובלניים ולהתאזן עם תזמוני החיים, הזרימה תהיה קלה ומלאת מתנות. בפן האסטרולוגי, שמש יוצרת זווית הרמונית למרס. עבורכם זה בין בית 1 לבית 5. זמן נהדר להוציא לפועל פרויקט יצירתי, לנפוש, ליהנות יותר בחיים, לצאת מתקיעות יצירתית ולנוע יותר לביטוי עצמי מספק ומלא בתשוקה. מה שאתם באמת אוהבים ורוצים לבטא בחיים. זמן טוב גם להשקעה כספית או השקעה בזוגיות רומנטית חדשה. ונוס יוצרת הרמוניה עם נפטון בשמיים ומשתחררת מזווית בעייתית עם אורנוס. אצלכם זה קורה בין בית 12 לבית 4. זמן נהדר לנוח וליהנות בקרבת המשפחה או בבית באזור הנוחות שלכם. תחושת החמלה והאמפתיה בעלייה, ולכן אם היו בעיות עם בני הבית או אמא שלכם, עכשיו תוכלו ללבן עניינים, כי האידיאלים וההורמוניה בסביבה הביתית שלכם בעלייה. מרקורי עבר למזל קשת, מקום אופטימי ומלא בהתלהבות. אבל אנרגיית אש גורמת למרקורי להיות מפוזר, עקשן מאוד בדעות שלו ורוצה כמה שיותר חוויות ולהרחיב אופקים, גם אם זה על חשבון אחרים ועל חשבון משהו חשוב שצריכים לעשות כאן ועכשיו. אתם תרגישו יותר אסרטיביים, תרצו יותר לייעץ לאחרים ולשתף אחרים במה שאתם חושבים לנכון. השבוע השני הולך להיות בין ה-9 לדצמבר ועד ה-13 כולל. שמש ממשיכה בבית ראשון ונכנסת לאנרגיה של שער 26 באגו. אנרגיית מניפולציות, כוח רצון ויכולת למכור ולשכנע. יש פה כישרון במציאת דרכים קצרות למקסום התוצאות. צריך ללמוד על ההבדל בין כוונה לכוח רצון. גאוותנות וחמדנות יכולים לשכנע אתכם שצריך להשקיע המון מאמצים להשגת המשאלות שלכם. אבל כל זה הופך אתכם לעיוורים למשאלות האמיתיות של לבכם. הייעוד והמשאלות מגיעות רק כתוצאה מכניעה לחיים. האם הפעולות שלכם מתאימות ומתואמות עם הכוונות? האם אתם עושים מניפולציות אגואיסטיות על אחרים כדי לממש את הצרכים שלכם? האם אתם משוויצים במה שיש לכם כדי להעצים את הערך העצמי בעיני אחרים? אם כן, זה הגורם לקנאה והתנגדות מאחרים. בין אם אתם מוכרים מוצר או שירות, אם זה לא מתבצע מכל הלב, אם אתם לא מקיימים הבטחות, צפו לכישלון והתנגדויות מאחרים. בפן האסטרולוגי, שמש ומרקורי ממשיכים זווית הרמונית למרס. זמן של ביצוע, פעלתנות. אל תפספסו הזדמנות זו לקידום בחייכם. אם היו לכם תוכניות והן נתקעו לפני כן, זה הזמן להוציאם לפועל. אז מה שציינתי שבוע קודם ממשיך. ונוס בזוויות חיוביות ליופיטר, פלוטו וסאטורן, כל מה שהם מייצגים משתפר. עבורכם זה בין בית 12 ל-2, שיפור בהכנסה והפחתה בהוצאות הכלכליות שלכם. למי שזה רלוונטי, שיפור בעסקים עם חול. ייתכן ותפגשו מישהו מחול או תייר שיעזור לכם להגדיל את ההכנסות שלכם. דבר יחיד שצריך להיזהר ממנו זה זווית מאתגרת של שמש אל מול נפטון ומרקורי שצמוד לשמש בקשת. ובזווית שלילית לנפטון גם כן. זה מעיד על ריבוי אשליות, תבניות חשיבה לא נכונות ולא הגיוניות שמבוססות על הזיות ושקרים עצמאיים. מכאן שפעלתנות שלכם וחשיבה עלולים להיות בערפל ואשלייתיים. במיוחד עבורכם זה נוגע לעולם הרגשי שלכם, ליחסים עם בני הבית ובנוגע לנדל"ן. הביטוי שלכם עלול להיות מניפולטיבי ושקרי ביחס לרגשות שלכם, לבית, או שאתם תברחו מאחריות רגשית וקונפליקטים, או שתאשימו אחרים במשהו שהוא פרי דמיונכם בלבד. שבוע שלישי יהיה בין ה-14 לדצמבר ועד ה-19 כולל. שמש ממשיכה בבית ראשון ונכנסת לשער הרעיונות. מרוב רעיונות שחלקם בכלל לא ניתנים למימוש, זה יוצר בלבול בחיים ויכולת לבצע אפילו רעיון אחד. יש כאן גם מערכת אמונות שיצרנו בעקבות ניסיון החיים שלנו.
יש פה יכולת לשלב תמונות ופרטים ויזואליים קטנים לכדי תמונה מלאה. יש פה גירוי רגשי, תחושתי, עקב ויזואליזציה, המבקש לחלוק את רעיונותיו. הפיכת גירויים לרעיונות. אתם יכולים להיות שקועים בשני סוגים של קיצוניות, או תקועים בעולם הפנטזיות ללא פורקן יצירתי, או בגלל הכחשה וכעס אתם הופכים את הפנטזיות למשהו מוחשי ומפספסים ונכשלים. כי מרוב פנטזיות שרוצים לבטל לא מוצאים את הרעיון האחד החיובי שתוכלו לממש ולהפוך למציאות. בגלל עומק ההכחשה אתם לא יכולים להרפות מהדימוי שיצרתם בראשכם, לכן מתמודדים עם אכזבה פוטנציאלית ואפילו כישלון. אשליה היא ניסיון לגרום לחלום כוזב לטשטש חלום עמוק ואמיתי, רק שתוכלו להבין את החלום האמיתי שלכם ולסנן את שאר הפנטזיות הלא ריאליות, תוכלו לעזור לאחרים לממש את שלהם. בפן האסטרולוגי למי שעוקב יודע שמדובר בשבוע של הליקוי שהתרחש ב-14 לדצמבר. עליו יש לי סרטון בנפרד. מעבר למה שציינתי בסרטון, אדגיש השבוע שוונוס עברה למזל קשת, שם היא מרגישה סופר אופטימית, סקרנית ללמוד משהו חדש על תרבות חדשה או משהו רוחני, אבל מצד שני זה הופך אותה לעיוורת בנוגע למציאות מרוב האופטימיות והרצון שהכל יהיה מושלם וטוב. שזה בעצם מונע ממנה לראות את המציאות כפי שהיא. עבורכם זה בבית אחד, לכן הקסם האישי שלכם בעלייה ויחד עם זה המשיכה אליכם. אל תבטיחו דברים שלא תוכלו לקיים רק בגלל אופטימיות ושמחה שכובשת אתכם כעת. כמו כן מרס חזר ללכת קדימה, אבל שוב נפגש בזוויות מאתגרות עם פלוטו, יופיטר וסאטורן. עלייה בלוחמנות, מאבקי כוח, תסכול בעשייה. למרות שמצד שני אם נוריד את האגו ונעשה משהו טוב עבור עצמנו מבלי להזיק לאחרים, כן ניתן יהיה להתקדם ליעד הרצוי. מי שמעוניין לדעת כיצד להפחית אנרגיה השלילית ואיך זה משפיע עליו אישית, מוזמן לפנות אליי לייעוץ פרטני. מה שאמרתי על שבוע קודם בנוגע לאשליות עצמאים זה ממשיך לשבוע. שבוע רביעי יהיה בין ה-20 לדצמבר ועד ה-24 כולל. שמש שלכם נכנסה לבית 2 לאנרגיה של התנהגות לפי הדרך הייחודית שלכם, שמביאה אהבה עצמית או ההפך. האנרגיה הזו אחראית על נורמות התנהגות וביטויים. הקיצוניות פונה בין הכחשה של הנורמות והערכים הפנימיים שלכם, בגלל הרצון להיות מקובלים בחברה, לעומת הרצון להיות שונים, אבל עם זאת אי קבלה של אנשים שמתנהגים וחושבים שונה מכם. אז עבורכם זה נוגע לערכים שלכם. האם אתם מעריכים את עצמכם? עד כמה אתם ייחודיים בביטוי העצמי ובערכים? האם אתם מקבלים אנשים ששונים מכם בערכים שלהם? מרבית האנשים מותנים מילדות להיות מי שהם לא. חשוב להשתחרר מהאובססיה בלהבין מי אני ומי האחר, לא להיות קשורים לערכים שלכם כאילו זו האמת היחידה והאחרונה בעולם. זרימה טבעית תתרום להצלחה בחיים בפן הכלכלי. בפן האסטרולוגי, 21 לדצמבר, יופיטר וסאטורן עברו למזל דלי. וזה אירוע מאוד משמעותי שעליו כתבתי בקבוצה שלי בפייסבוק, אז אתם מוזמנים להצטרף ולהרחיב את הידע שלכם על העתיד. עבורכם זה קורה בבית שלישי. מכאן יחול שינוי משמעותי בסביבה שלכם, בתקשורת, יחסים עם האחים. זה יכול להיות משהו פתאומי ולא פשוט בגלל הזווית הבעייתית של אורנוס לצמידות הזו. שינוי כלשהו בנוגע לתעסוקה שלכם בגלל בעיות תקשורת ויחסים עם האחים. הצמידות הזו מקבלת גם זוויות קשות מצד מרס, מה שיקשה עליה להתבטא בפן חיובי. ביטוי התשוקה שלכם או רצון לזוגיות רומנטית הולך להיפגע בגלל תקשורת מתסכלת, יכולות להיות בעיות בהשקעות הכספיות שלכם. התקווה היחידה עכשיו היא ששמש ומרקורי יוצרים זווית מאוזנת עם אורנוס. לכן האגו יכול להתגבר על הקשיים שבשינוי הגדול שתעברו. הכל כמובן תלוי במפה האישית. שבוע החמישי הולך להיות בין ה-25 לדצמבר ועד ה-31 לדצמבר כולל. שמש ממשיכה בבית 2 ונכנסת לאנרגיה של חוסר סיפוק. יש פה חיות ואהבה לחיים שמבטאים ברצון כל הזמן לשפר בלי גבול ובלי התובנה שאין דבר כזה מושלם בחיים. הכל יחסי. אז האם אתם רודפים אחרי שיפורים בתחום הכלכלי שלכם?
מרגישים חסרי שביעות רצון מהעולם הערכי או החומרי שלכם. האם אתם מחפשים סיפוק חומרי בעתיד במקום להתמקד במה שניתן לעשות כאן ועכשיו? בתדר המתנה, האנרגיה שהורגשה בעבר כי שביעות רצון מתחילה להפוך לשמחה. מגיע דחף אבולוציוני למודעות עצמית. החיים רוצים להיות מודעים לעצמם כחופשיים, ולא ככאלה שמשקיעים את כל האנרגיה שלהם על עתיד טוב יותר ולא ודאי. כשתצליחו להיות שמחים ממה שיש, פתאום משהו טוב יותר יגיע ללא מאמץ. בפן האסטרולוגי, הדבר השלילי שהולך להיות השבוע זה ונוס בזווית אחת בלבד וגם היא שלילית לנפטון. עבורכם זה בין בית 1 ל-4. חוסר ביטחון לגבי מראה חיצוני, דימוי עצמי לקוי שיכול להוביל לקשיים רגשיים. ייתכן ומה שחשבתם על בני הזוג יתגלה כשגוי ואשליה. תגלו ששיקרו לכם או שאחרים יגלו את האופי האמיתי שלכם מתחת למסכות הדיפלומטיה. יש פה שקרים עצמאיים ועיוות המציאות בנוגע לרגשות, נדל"ן, העבר שלכם. ענייני אמון, אשליות ועיוות טבע של אחרים יביאו לצרות רגשיות. יש פה בלבול עצמי, סיכוי להתמכרות למתוק או כל דבר אחר שתורם לבריחה מהמציאות. מה שכתבתי על מרס בזוויות מאתגרות ממשיך גם השבוע. החיובי זה הצמידות של שמש ומרקורי בבית 2 שלכם שמקבלת זווית חיובית מאורנוס בבית השישי שלכם. מדובר כאן בבתים של עבודה, שירות וכסף. יש לכם המון רעיונות חדשים להרוויח וגם סיכוי מעולה שתקבלו כסף במפתיע. ייתכן שינוי תנאי העבודה לטובה, עלייה בהערכה כלפיכם בעבודה ובכישורים שלכם. בהצלחה.